ערב טוב קהל נכבד, ברוכים הבאים למסיבת הסיום של תיכון אורט מרום, מחזור י"ג. יחד לב אל לב נפתח ונראה את האור שבשמיים. יחד לב אל לב נפתח בתקווה לאהבה. יאללה כפיים! שהלב נפתח חובק את העולם ובתחייה גדולה נשאיר אהבה. אם הוא הכל אפשר זה לא מאוחר, השחר כבר עלה, זמן לאהבה. יחד לב אל לב נפתח ונראה את האור שבשמיים. יחד לב אל לב נפתח בתקווה לאהבה. כי מאמין ובלי שום דאווין בדרך העולה זה שיר לאהבה. איך שהלב נפתח חובק את העולם ובתחייה גדולה נשאיר אהבה. יחד לב אל לב נפתח ונראה את האור שבשמיים. יחד לב אל לב נפתח בתקווה לאהבה. רק אם נאמין ובלי שום דאווין בדרך העולה זה שיר לאהבה. ורק אם נאמין ובלי שום דאווין בדרך העולה זה שיר קבלו במחיאות כפיים את תלמידי כיתה י"ב1 בליווי המחנך סטס אומנסקי. אז המורה לתנ"ך בגבעתי, המורה ללשון מודיעין, השכן מלמעלה קבלן עבודות, אבל חודש כבר במילואים. עורכת הדין היא קמבצית, עושה משמרות באוגדה. אחיה איש הייטק בכיר, עכשיו הוא צלף על גגות ברצועה. מנהלת הסניף הקשוחה של הבנק היא סמג"ד ביהודה ושומרון. דורון הוא בעל חנות צעצועים, עכשיו הוא מ"פ בשריון. והמדי שלנו כפרה, שלרוב מזמר בקיסריה, הוא לוחם הנדסה מתאושש בגבורה אחרי שנפצע בלב עזה. נכון כולם נראים רגילים, אבל אנחנו עם של גיבורי על.
בכל אחד תמיד מסתתר חייל, מוכן להציל את העולם. יש את הנהג אוטובוס של דן, זה שתמיד עומד בזמן. הוא עכשיו מפקד סוללת תותחנים בדרום, ליד נרעם. יש סטודנט בטכניון, באמצע תואר ראשון. הוא סרן במיל בעוצבת הגליל, כבר חודש בגבול הצפון. יש פה דוגמנית פרמדיקית, יש פה חשמלאי שהוא מגיסט. לסטס היקר, עברנו יחד 3 שנים מלאות בחוויות ואתגרים. שנים שעיצבו אותנו והפכו אותנו מילדים לבוגרים. הנה אנחנו עומדים פה היום עם לב מלא בהוקרת תודה על השנים שבהם היית כמו אח שלנו. דאגת לנו לפעמים קצת יותר מדי, ליטפת אותנו גם לפעמים יותר מדי, ושהיה צריך וכשיהיה צריך דחפת אותנו ולא ויתרת גם שהיה נראה חשוך. ועכשיו, כשאנחנו מהפנים קדימה, עם חלומות שדחפת אותנו להגשים, נזכרים בכל השנים שעברנו יחד, ברגעים השמחים וברגעים שפחות שמחים. לא יכולנו לבקש מחנך יותר טוב ממך, מכיל, קשוב, אוהב ומחבק. אז תודה סטס אח שלנו, כי בלעדיך לא היינו מי שאנחנו היום. אוהבים אותך סטס. יש את הנהג אוטובוס של דן, זה שתמיד עומד בזמן. הוא עכשיו מפקד סוללת תותחנים בדרום, ליד נרעם. יש סטודנט בטכניון, באמצע תואר ראשון. הוא סרן במיל בעוצבת הגליל, כבר חודש בגבול הצפון. יש פה דוגמנית פרמדיקית, יש פה חשמלאי שהוא מגיסט. יש את יוני נגן סקסופון מחונן שהוא קודם כל מטקליסט. יש לכולם ארון נסתר, או ארגז גדול מאובזר. יש פה סט של קבלו במחיאות כפיים את תלמידי כיתה י"ב 2 בליווי המחנכת הדר בן סימון. אני רואה שוב את הרגע, מדמיין אותו היטב, נושם עמוק עד הנפש, סוגר את הפרטים האחרונים של הפרק, ובעין דמעה של הרגש. יש כל כך הרבה תמונות ניצחון, ומעט מדי כישלונות מפוארים. האש שבי עולה עולה גבוה, ועוד כולם לידי מסתכלים. והשעה טובה, ובשעה טובה אני יוצא עם התקוות לנצח. מה שיהיה, אין לנו יד בזה, הגורל יסתדר עם עצמו. אנחנו כאן כדי לחיות עם זה, ועם כל מה שבא ויבוא. מה שיהיה, אין לנו יד בזה, הגורל יסתדר עם עצמו. להדר המחנכת המדהימה שלנו. אין לנו מילים שיצליחו לתאר כמה אנחנו מעריכים את השנים המשמעותיות שהיינו ביחד. במשך השנים האלה לימדת אותנו להתמודד עם כל אתגר שנקרא בדרכנו. חינכת אותנו להיות אנשים שתורמים לקהילה ולכל הסובבים אותנו. הצלחת בכוחך ובחוכמתך לראות את הטוב בכל אחד מאיתנו ולהאיר בו את העולם. גרמת לנו להאמין בעצמנו ונתת לנו את האמונה והדחיפה להיות טובים יותר לנו ולסביבה שלנו. במשך השנים האלה הצבת אותנו ככיתה מגובשת ואיכותית, ואין לנו ספק שבזכותך גם נשאר חברים טובים בעתיד. על כל הדברים האלה ועוד ישירה קצרה מלהכיל, אנו רוצים לומר לך תודה. תודה על מי שאת עבורנו, דמות משמעותית חינוכית מדהימה. תודה שהיית כמו אמא שנייה עבורנו כשהיה צריך. וזאת גם הזדמנות להגיד לך סליחה כשהכעסנו שלא התעוררנו בבקרים, כשהתקשרת מיליון פעמים
כשלפעמים לא ראינו את התמונה השלמה ואת נלחמת כדי שנראה אותה. היום אנחנו גאים במי שהפכנו להיות בזכותך. ועם התחושה הזאת אנחנו יוצאים להגן על הבית, להתגייס למען עם ישראל. לא נשכח לעולם את המסירות שלך ואת הדחיפה שלך לגרום לנו להתגייס ולהיות משמעותיים בכל תפקיד. לא היית עבורנו סתם מחנכת, היית לנו אישיות שממנה שעברנו את כל הערכים שלנו, אוהבים אותך ומאחלים לך הצלחה ענקית בהמשך. כבר מקנים במחזור חינוך הבא שלך, תהי בטוחה שנעשה אותך גאה איפה שלא נהיה, כי ככה חינכת אותנו. אוהבים אותך. התוכניות והחיים שלנו מקבילים לרוב. השמש תייבש תמיד כל מסלול רטוב, ואם ענן קטן יסתיר גם הוא בטח יעזוב. יודעים שיש מישהו ששם ידו בכל, אני מאלה שבוחרים לא לטמון את הראש בחול, כי למרות הכל. קהל נכבד, קבלו במחיאות כפיים את מנחי הערב שלנו, יונתן פינטו וליאם סוויסה. תודה רבה למחנכים האוהבים שלנו ותלמידי המחזור י"ג האלופים. ועכשיו אפשר להתחיל את הערב, אז ערב טוב קהל נכבד. מרגש מאוד לפתוח ערב זה המהווה סיום של 3 שנים מאתגרות במיוחד. מאתגרות? זאת הגדרה יפה. כאילו מישהו שם למעלה כותב עלינו סדרה בהמשכים לנטפליקס. בוא ניקח ילדים שגם ככה לא פשוט להם ונפנק אותם, 2 קורונה, הפסקה קלה, ואז כמעט שנה של מלחמה שלא נגמרת. ונבטל להם כל מה שרק אפשר, טיול שנתי, מסע לפולין. שכחת את העיצומים של ארגון המורים? את זה דווקא אהבתי. אתה קולט שאנחנו עומדים כאן על הבמה הזו? אני קולט, אבל אתה קולט שאני ואתה מנחים? אין ספק שסוף העולם מתקרב. טוב, אנחנו עוד נדבר על זה בהמשך, אבל חייבים להתחיל. הערב הכנו לכם כמה הפתעות מיוחדות במינן. שמעתי שתצוגת האופנה של קוטי מכה שנית. אחרי ההצלחה של שנה שעברה, חשבת שנפספס? את הדגמים שתראו בהמשך הערב, עיצבו ותפרו תלמידי מגמת עיצוב מוצר. לא רק עיצבו, הם גם מדגמנים בעצמם את הדגמים שלהם. נשמע מבטיח. אז בואו נמשיך. כמדי שנה נשמח להזמין לבמה מספר אנשים חשובים שבזכותם ובזכות אמונותם הגענו בחיוך לקו הסיום. יש לי הכבוד להזמין לבמה את ראש העיר מר עמיחי בן שלוש. קוראים לה עכו, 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 עכו העיר שלי. קוראים לה עכו, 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 עכו העיר שלי. זה למצטיינת. ערב טוב לכולם. האמת, עברתי מטקס לטקס, אבל זה הטקס הכי חשוב לי. תקשיבו טוב. בית ספר אורט הטכנולוגי מרום, כל פעם שמעתי, לא בתור ראש עיר, כפעיל חברתי, מרום, מרום, מרום. אם אני הולך לבית ספר דרסקי, אני יודע שיש מצטיינים. לא הכל מושלם. אבל אני שאפתי. אני כשהתחלתי את דרכי, לא הייתי הילד הכי מוצלח. יש כאלה גם שלא האמינו בי. אפילו נתנו לי סיכוי. אבל האמנתי לכל הדרך. היה בי ניצוץ אחד, שכל החיים חלמתי. שאפתי, עשיתי דרך, לא ויתרתי. אני אומר לכם, אתם ילדים מוצלחים. לא פשוט, לא חייב עכשיו להיות מוצלח. אבל אני בטוח שלכל אחד מכם יש בו משהו. הכי קל לקחת את המצטיין, וזה הכי פשוט להיות עם קבוצה של בית ספר שיש בו מצטיינים. אבל אני אומר לכם, אל תיתנו לאף אחד להוריד אתכם. זה הכל תלוי בכם, ורק בכם. אתם יוצאים מפה למסלול מאתגר צה"ל. כל אחד יכול להיות פה המפקד הבא, תאמינו בעצמכם, ואני לא טועה. תאמינו בדרך שלכם, כי זה שלכם. אני בדיוק כמוכם. לא נתנו לי סיכוי, חשבו שאני אפסיד, וניצחתי את הבחירות. האמנתי לאורך כל הדרך. וכשאני אומר לכם, שיש מנהלת בית ספר, ענת, מגיע לך מחיאות כפיים על העבודה שאת עושה, זה האתגר, זה לא מובן מאליו. ולכם הורים יקרים,
יש משהו באקדמיה לכדורגל, שבא הקאוצ'ינג, ואז הוא אומר, הוא מזהה ילדים בגיל 8 ו10, ואז הוא אומר, זה המסי הבא. אז במערכת החינוך צריך גם לשנות פאזה. לא כולם יהיו עורכי דין, לא כולם יהיו כלכלנים, אבל יש משהו בילד הזה שהוא עכשיו באורט מרום, הוא יכול להיות מפקד צה"ל הכי טוב שיש, הוא יכול להיות העורך דין הכי טוב שיש, כי נכון, כולנו עוברים חיים לא פשוטים. ובמקרה, גם אמא שלי פה היא למעלה, לא יודע מה היא עושה פה, אבל היא פה. אין לה ילד פה, אבל אני לא יודע מה היא עושה כאן. אז אני רוצה להגיד לכם, אתם יוצאים מפה למסע הכי חשוב בחיים שלכם. מסע לא פשוט, לא חייב להיות לוחם. אפשר להיות גם טבח, אפשר להיות מנהלן, אפשר לעשות כל דרך. אבל אני מבקש מכם משהו אחד, תקשיבו טוב, משהו אחד. תעשו את מה שאתם עושים הכי טוב שאפשר. תהיו מצוינים במקום הכי טוב שאתם נמצאים בו. אני מאמין בדרך שלכם, כי אתם דור העתיד. ואתם לא שונים משום תלמיד אחר, משום ילד אחר. כי יש לנו נפילות בחיים. היום אנחנו דור של טיק טוק, מדיה חברתית. כל העולם שונה. אתם לצד. עברנו את הקורונה, עכשיו זה 7 באוקטובר. ההפך. זה המורל. אף אחד לא ישבור אותנו. אתם חזקים, אתם מחושלים, ואני בטוח שאתם תפרסו כנפיים. אז אני רוצה להגיד לכם, שיהיה לכם בהצלחה. אתם לא פריירים, אתם תצליחו, ואל תיתנו לאף אחד להוריד אתכם. אל תיתנו לאף אחד להגיד שאתם לא טובים, כי אתם הכי טובים. בתור ראש עיר, יש לכם דלת פתוחה אצלי, אתם יכולים לרשום את הנייד שלי, אני פה בשבילכם, ואני אומר לכם, גם בי לא האמינו והצלחתי. יכול להיות שאני רואה פה את ראש העיר הבא. תאמינו, תצליחו. תודה רבה לכם. ואני רוצה להזמין את רעות גבריאלוב, תעודת הצטיינות של ראש העיר. רעות, אני אגיד לך משהו. אני נותן הרבה תעודות הצטיינות. אז קודם כל אני רוצה להגיד לך כל הכבוד. אם הייתי מביא לי אמא שלי תעודת הצטיינות, היא הייתה עושה הילולה. תאמיני לי. אז כל הכבוד. שיהיה לך... אמא? אז הנה, היא תעניק לך את זה, בבקשה. חבוד. אז כל הכבוד. תהי גאה. זה בשבילה או בשבילי? אז שיהיה לכם בהצלחה, תודה רבה. אני מאחל לך שתפרסי כנפיים, תצליחי. אני בטוח שאני רואה את הקצינה הבאה. יאללה, לכי על זה. תודה רבה לכם, תודה. תודה רבה לראש העיר. יש לי הכבוד להזמין לבמה את נציג רשת אורט, מר שמי לוי. אדוני ראש העיר, מר עמיחי בן שלוש, אורית הסייג, מנהלת אגף החינוך, שולה אזולאי, סגנית מנהל, ענת רובו, מנהלת בית ספר אורט מרום, צוות מנהל החינוך, חברי מועצת העיר חנן ומשה, ועד ההורים, מכובדיי כולם, ערב טוב. בוגרים ובוגרות יקרים ויקרות, שנות לימודיכם במערכת החינוך בעיר עכו מגיעות לקיצן, והסיום לא ייחלתם נבצב בפתח. התואר בוגר מוענק לכם מכוח הגיל שלכם, אך להיות בוגר זה כבר פרק אחר והוא תלוי בכם. משמעו לחשוב, לעשות בתבונת הראש והלב, ביושר, בחריצות ובמאמץ ובנטילת אחריות עד הסוף. בשם אבי אבירם, מנהל האזור של אורט שנבצר ממנו לשאת דברים, אני שמח להביא לכם בוגרים, הורים וצוות חינוכי, עובדי מנהל, אנשי הרשות וכל מי שפועל ועושה למען החינוך בעיר עכו את ברכת רשת אורט ומשרד החינוך, ולאחל לכם הצלחה מלאה בפרק הבא. מהיכרותי האישית, אני מבקש לציין את שיתוף הפעולה הקיים של רשת אורט עם מנהל החינוך, ולציין את ראש העיר עמיחי בן שלוש, שהחינוך עומד בראש סדר העדיפויות שלו, ורואה בכם, בוגרים יקרים, את עתיד העיר עכו. מבקש גם להודות לצוות המחויב של בית הספר בהובלתה של המנהלת ענת רובו, שמובילה את בית הספר למצוינות ערכית, חברתית ולימודית. חכו. והשנה, בעיניי, לפי מה שאני זוכר, שברה את מחסום ה-70% זכאות לבגרות באורט מרום.
לדעתי זה לא קיים ברשת אורט, בבתי ספר של מח"ט, ויישר כוח. והיא עושה ככל יכולתה יחד עם הצוות החינוכי ועובדי המנהל, לשמר את האמירה העירונית, לא לוותר על אף תלמיד ולאף תלמיד. הצוות הזה הוביל אתכם עד הלום בתקופה של קורונה ומלחמה, ומעל במה מכובדת זו נאחל כולנו לשחרור כל החטופים ולהתפלל לשלום הפצועים ולכל חיילי צה"ל. בוגרים יקרים, עשו מאמץ לסיים בהצלחה יתירה את שנותר לכם. אחרונים חביבים, אתם ההורים ובראשם ועד ההורים המכובד, תודה על האמון שנתתם בבית ספר ובצוותו. ברוכים עלו והצליחו. העיר עכו אוהבת אתכם ומחכה לכם עם סוף השירות הצבאי לחזרתכם לעיר עכו, בה תוכלו לקחת חלק פעיל בקידומה ותמצאו בפרנסה וחיים טובים. תודה רבה. אני מתכבד להעניק מעל הבמה הזו תעודת הצטיינות של מנכ"ל אורט לאסתר מרי. ותעודת הצטיינות כוכב אורט לאביאל בן לולו. פה? תודה לנציג רשת אורט, מר שמי לוי. אני מתכבד להזמין את ראשת מנהל החינוך, הגברת אורית אסייג. ערב טוב, בוגרים מדהימים, אתם מאמינים? אנחנו מכירים אתכם מוועדות, מדיונים, מהכוונים, ותקשיבו, אתם תותחים, שפו על ההגעה לקו הסיום, מגיעות לכם מחיאות, כפיים סוערות. כבוד ראש העיר מר עמיחי בן שלוש, שמי לוי, חברי מועצת העיר, שולה אזולאי סגניתי, קרן גאון מזוז, מנהלת יחידת הנוער, אור, מנהל מרכז הכנה לצה"ל, חיילי פרק המשימה שראיתי אותם פה, ריטה, קצינת הביקור הסדיר, ענת, המנהלת התותחית של אורט מרום בעכו, וכל הצוות החינוכי המופלא, המשובח והמבורך שנמצא פה. למחנכים המדהימים להדר ולסטס, שניכם דוגמה ומופת לאמונה בתלמידים בכל מחיר. לא מוותרים להם, לא מוותרים עליהם, מציבים להם סטנדרטים ומבילים אותם לקו הסיום בדרך הטובה ביותר שבה אפשר להוביל את התלמידים שלכם. גם כשאתם עוברים, וסטס עבר משבר אישי קשה, התגברת, התגייסת והיית איתם על מלא. תודה גדולה לשניכם. אתם דוגמה ומופת לאיך עושים מעשה חינוכי איכותי. יש הרבה מנהלי בתי ספר, אבל ענת רובו יש רק אחת בכל מדינת ישראל. שמילה, אני אדייק את מה שאמרת, אין אף מח"ט במדינת ישראל עם 70% זכאות לבגרות, לא רק ברשת אורט, ועל כך מגיעות לכם מחיאות כפיים מדהימות לבוגרים ולצוות החינוכי שהוביל אתכם לעשייה המדהימה הזאת. השנה פגשנו אתכם בהמון צמתים, ובטח ובטח לאור המשבר הקשה שפקד את מדינת ישראל ב7 באוקטובר, מאז אנחנו נמצאים בתקופת לחימה. ראינו אתכם במיזם המדהים לשחרור החטופים שעשיתם בחורשה הצמודה לבית הספר. ראינו אתכם בחנוכת הגינה לזכרו של אור מלכה, זיכרונו לברכה, בוגר בית הספר שנפל במלחמת חרבות ברזל. אנחנו רואים אתכם כל הזמן בהמון מיזמים, ואתם חלק מהקהילה, והקהילה היא חלק מבית הספר. היום אורט מרום בעכו, אחרי 14 שנים שבית הספר קיים, זה מותג. לא רק מותג, מותג על. וכבוד גדול שאתם חלק מהדבר הזה. בהחלט. אנחנו גאים בבית הספר, עיריית עכו ורשת אורט ומשרד החינוך, אנחנו מציינים את בית הספר ומעלים את העשייה שלו על נס בכל הזדמנות, כי מה שעושים פה זה ניסים. הצוות החינוכי מוביל ומחולל ניסים מדי יום, שעה, ועל כך תקצרנה המילים מלהודות.
אז אני רוצה לקראת סיום לברך אתכם שתצעדו בבטחה לשלב הבא בחייכם. קיבלתם מעטפת, כלים, מיומנויות, ערכים, להשתלב בחיים האזרחיים בצורה הטובה ביותר. תצליחו בצבא, שמרו על עצמכם, שובו לביתכם ולעירכם בשלום. העיר עכו, כפי שאמר שמיל, כפי שאמר עמיחי, מחכה לכם לעטוף ולחבק אתכם, ושתהיו חלק מדור העתיד של העיר הזאת ושל החברה הישראלית. אני רוצה לברך מכאן ולאחל יחד איתכם ולייחל לשובם של כל חיילי צה"ל הביתה בשלום, בריאים בגופם ובנפשם, לשובם של כל החטופים בעזרת השם, ולאחל רק טוב למדינת ישראל. שני אנשים יקרים שלא ציינתי קודם, זאת איריס, מנהלת קריית החינוך, ונדב, מנהל רשת מרכזי הנוער. כשענת רותמת אנשים, היא רותמת את כל מי שיכולה למעשה החינוכי, ויש פה כפר שלם שמגדל אתכם ילדים וילדות יקרים, נערים ונערות. אז אני מאחלת לכם בהצלחה רבה, ותצליחו בכל מקום שבו תימצאו. ענת והצוות החינוכי, תודה גדולה לכם. תודה לגברת אורית אסייג. הערב אנו רוצים להגיד עוד תודה מיוחדת לאנשים יקרים שהאמינו בנו, תמכו, הקשיבו ודאגו לאורך כל הדרך. הערב אנו אומרים תודה לכם ההורים, ומקווים שזה רגע של גאווה עבורכם. אנו מתכבדים להזמין לבמה את נציגת ההורים, הגברת עדי אלון. צופה מהצד ומריע. ערב טוב לכולם, לכל צוות החינוך והמנהלה, הורים ובוגרים יקרים. סוף הוא תמיד התחלה של משהו אחר. האם טוב יותר, רע יותר? לא יודעת, פשוט משהו אחר. בכל קצה דרך מתחיל לו שביל חדש, ומאמינה שאצלכם ילדים יקרים, הלב פועם ונרגש. הנה הגענו סוף סוף לסיום 12 שנות לימוד, פרידה, מחברים, מהכיתה, מהמורה וכמובן מהשגרה. כדרכה של פרידה יש עצב על מה שנגמר, וגם מבט אל העתיד הלא ברור והלא מוכר. אז בוגרים יקרים, מכאן אתם יוצאים עם המון תובנות ועם מטען גדול בתרמיל, וכל אחד מכם יסלול לדרכו ויתאים לעצמו את השביל. עם מרץ נעורים גדול ושמחה, צאו לדרך חדשה, לצבא. אל תפסיקו לצעוד ולעשות טעויות, כי זה הזמן והגיל ללמוד משגיאות. בכל צעד שתלכו, אנחנו ההורים אתכם מלווים, שומרים, דואגים ומחכים, ותמיד תמיד אוהבים. ולכל צוות המורים הנפלא, גם לכם יש לנו מילה טובה. אנו יכולים בהחלט לומר בהנאה שזכינו, ועל כך מוכיח מבחן התוצאה. ילדינו נהנו משנים מדהימות, שנים של עשייה ועשרות שעות של לימוד מחכימות. אנו מודים לכם הערב על כל אלו ועוד, הרי יש דברים שרק ממרחק הזמן ניתן לאמוד. הצעדתן את ילדינו במסע מופלא, הייתן מורות ומורים לחיים, ועל כך תודה גדולה, ממנו ההורים. תודה לגברת עדי אלון. שנה מורכבת מאוד עברה על כולנו. כולנו תפילה לשלום חיילי צה"ל וכוחות הביטחון. החלמת הפצועים ובעיקר מייחלים לשובם של 120 החטופים שנמצאים עדיין בשבי החמאס. התפוקה הבאה נתפרה על ידי תלמידי מגמת עיצוב, מוצר בעקבות המצב ומתוך השראה ותפילה לימים טובים יותר. עם ישראל חי, אם לא נשכח תמיד להיות מאוחדים. עם ישראל חי, בעליות בירידות גם בשעות הכי קשות. הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, אז מי יכול עלינו? כי אין לנו עוד מדינה. תעשה שלום בינינו, שמור על ילדינו, כי לא עבדה האמונה. עם ישראל, עם ישראל חי. עם ישראל חי. אור ארצי נחלתנו, לא תיפול כעת רוחנו, מסביב ברזל של חרבות. ויונה תפרוס כנפיים, התקווה בת שנות 2000, עוד נצא לשיר ברחובות. כי
כי עם הנצח לעולם לא מפחד, אפילו כשקשה לראות. כולם ביחד, אף אחד פה לא בודד, שישרפו המלחמות. עם ישראל חי, אם לא נשכח תמיד להיות מאוחדים. עם ישראל חי, בעליות בירידות, גם בשעות הכי קשות. הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, אז מי יכול עלינו? כי אין לנו עוד מדינה. תודה רבה לדוגמניות שלנו ולמורות המגמה, קוטי ומאי, ואין ספק שעם ישראל חי. לנאום אחרון, אני רוצה להזמין את מי שהוביל אותנו לאורך כל הדרך, ובזכותה הגענו לקו הסיום בגאווה ובהצלחה. מנהלת בית הספר, הגברת ענת רובו. ערב טוב, ראש העיר מר עמיחי בן שלוש, ראשת מינהל החינוך הגברת אורית אסייג, סגנית ראש מינהל החינוך הגברת שולה אזולאי, נציג רשת אורט שמי לוי, חבריי למנהיגות החינוכית, צוות בית הספר, שותפים מהקהילה, אורחים, הורים, משפחות בוגרים ותלמידים יקרים, מכובדיי כולם. ברוכים הבאים לטקס הסיום של תלמידי מחזור י"ג. היום נעטוף בגאווה ושמחה את 35 בוגרי בית הספר שהגיעו לרגע מרגש וחשוב זה. מגיעות לכם הרבה כפיים על הגעתכם לקו הסיום. היום אנו מציינים לא רק את סיום דרככם במערכת החינוך, אלא גם את העמידות והחוסן שלכם. השנים האחרונות היו שנים מאתגרות, ושנה זו מורכבת מאין כמוה. למדתם בתוך שגרת מלחמה. במלחמה שנפרדנו גם מבוגר בית הספר שנפל בשבת השחורה, אור מלכה, זיכרונו לברכה. השנים מלחמת חרבות ברזל שעדיין מזכירה לנו כל יום מחדש את חשיבות ערכי הערבות ההדדית, האחדות, אהבת חינם ואת העובדה כי אין לנו ארץ אחרת. אתם בוגרים יקרים, ריגשתם אותנו ביוזמות החברתיות ובנתינה הענקית לזולת. יצאתם לספר חיילים, לשיר ולשמח אותם. גייסתם מזון, ארזתם ושלחתם לחיילים. העליתם מודעות לחטופים וגייסתם תרומות למטה במחירת סביבונים וסיכות שייצרנו. הפעלתם את ילדי המפונים ועוד הרבה מעשים טובים. אין ספק שערכי הנתינה זורמים בעורקיכם, ולראיה, 26% מבוגרי המחזור מסיימים עם זכאות לתעודת בגרות חברתית. מגיע להם כפיים. תעודה שמסמלת 3 שנים של הצטיינות יוצאת דופן בתרומה לקהילה. לאורך תקופת הלימודים, למרות כל האתגרים, דרשנו מכם להתאמץ ולהבין ששום דבר אינו בא בקלות. לא ויתרנו לכם, וברור שגם לא ויתרנו עליכם. עודדנו אתכם לחלום ולהציב יעדים ולחתור אליהם, והתוצאות מרגשות מתמיד. למעלה מ-70% מהבוגרים שיושבים כאן מסיימים עם זכאות לתעודת בגרות. כולכם זכאים להסמכות טכנולוגיות, וזה באמת הבית ספר המח"ט היחיד בארץ שמגיע להישגים כאלה. עמיחי, ראש העיר, בטוחה שהחינוך בראש סדר העדיפויות של העיר ושלך. אני מנצל את ההזדמנות לברך אותך ולאחל לך הצלחה רבה. אורית, תודה על הזמינות והאמונה בדרך שלנו. תודה לכל צוות מינהל החינוך, ובמיוחד לך ריטה, את חלק מהמשפחה שלנו. תודה לרשת אורט ולאבי מנהל האזור של הרשת שנבצר ממנו היום להיות כאן. תודה לך שמי לוי, חבר יקר שהיום נמצא כאן כנציג הרשת. מבקשת להודות לך, קוטי דהן, האחת והיחידה. בואי. קוטי כאן?
רף הבגרויות שכל הזמן עולה, זה בזכות קוטי, האישה הזאת שלא מוותרת, לא לכל תלמיד, לכל מורה ולאף מורה. אז באמת חשוב לי להגיד שהעלייה המטאורית בנתוני ההישגים הפדגוגיים הם בזכות העקשנות שלך, על זה שאת לא מוותרת לא לתלמידים ולא לצוות, ואין תיכון כמונו. תודה. ובזכות הצוות גם, ובזכותך, שאת מאפשרת. לצוות המחנכים המיוחד שלנו, סטס והדר, מחנכים של כיתות י"ב, שהקדישו את ליבם ואת זמנם להובלת התהליך החינוכי שעברנו יחד. הם לא היו רק מורים, הם היו מנחים, מלווים, מעוררי השראה. תודה לכם על מחויבות, יצירתיות ואהבה שהבאתם לעבודה בכל יום. לצוות המורים והמנהלה שלנו, כולם יחד כמקשה אחת מכירים כל תלמיד ותלמידה ורואים בו חלק ממשפחה אחת גדולה, מהמשפחה שלנו. אתם צוות מקצועי שאין כמוהו, מאופיינים במחויבות מקצועית, אכפתיות, אחריות ובעיקר לב ענק. החינוך הערכי הוא לב ליבו של בית הספר. הדר בן סימון מובילה את צוות החינוך החברתי שמרחיב ומעמיק את עשייתו בכל שנה. תודה גם לחברי הצוות מור זפרן, אוראלי סלומון ויוחאי ביטן. תודה מיוחדת לחדר על הפקת ערב מושקע. זה לא פשוט וכל הכבוד. למדנו כי אי אפשר להפריד פדגוגיה מתהליכים רגשיים. תודה ליועצות, לקרמלה ואירה, על מציאת מענים רגשיים מגוונים. מבקשת להודות לשותפים הרבים שלנו מהקהילה החינוכית בעכו, מהחינוך הפורמלי והלא פורמלי, בעלי העסקים, התעשייה, OU, המהווים חלק בלתי נפרד מהתהליך החינוכי שלנו. דרך שותפויות אלה הצלחנו להעשיר את חוויית הלמידה של התלמידים ולהביא אליהם כלים והזדמנויות שיהוו בסיס וצמיחה להצלחה בעתיד. דודו ושמעון אדרי, אתם דוגמה לשיתוף פעולה, מעשיר את חוויית הלמידה של התלמידים שלנו, תודה לכם. תודה לכם ההורים על האמונה בדרכנו, על שיתוף הפעולה למען ילדיכם. ולסיום, אני רוצה לברך אתכם בוגרים יקרים שלנו על ההישגים המרשימים שהשגתם במהלך השנים האחרונות. כל אחד ואחת מכם הוא כוכב בפני עצמו, שזיהה את עצמו ופיתח את הפוטנציאל האישי שלו בדרך ייחודית. אתם כוח העתיד, שמסוגלים להשפיע ולשנות את העולם סביבכם לטובת כולם. מאחלת לכל אחד ואחת מכם שתזכו להגשים את משאלות לבכם, תלמדו לקבל החלטות נבונות, לקחת אחריות על החיים שלכם. מבקשת לסיים את דבריי בתפילה שהימים שלפנינו יהיו ימים של שקט, שלווה ובשורות טובות, שכל חטופינו יחזרו לביתם ולמשפחותיהם, וכל חיילי צה"ל וכוחות הביטחון ישובו לביתם לשלום. ולכם בוגרים יקרים, שבורא עולם ישמור עליכם מכל משמר ויחזירכם תמיד הביתה לשלום. תעשו ותצליחו. וכעת לחלוקת תעודות הצטיינות אני מתכבדת להזמין לבמה את ראש העיר מר עמיחי בן שלוש, את ראש מינהל החינוך אורית אסייג, את שמי לוי, את קוטי דהן רכזת פדגוגית, את מחנכי הכיתות סטס והדר, את רכזת המעורבות בקהילה מור זפרן ואת יועצות את בית ספר אירה וקרמלה. תעודת הצטיינות בגרות חברתית הדר לוי, הדר אברג'ית, הדר פה? 4 שנים אני איתך. לא, אני התרגשתי.
אפשר להעביר? ליאור זריבי. לא, רגע, אני עוצרת את זה, כי אנחנו התחלנו דווקא, סליחה, בוא, זה לא זה. יש לך עוד תעודה, יש לך 2, תיקח, אתה תעלה שוב. אנחנו מתחילים, זה טעות שלי. אדר, בוא. אנחנו מתחילים עם תעודות הצטיינות של שינוי משמעותי, הישגים והתמדה. ובאמת, אתה אצלנו מכיתה ט', השינוי שעברת, וכמובן כשאנחנו אומרים הישגים לימודיים, כולם פה זכאים לתעודת בגרות, אז אדר, לזה התכוונו כשהזמנו אותך, יש לך גם תעודת בגרות חברתית, אבל שפו. והבאה בתור, ליאור זריבי. גם על שינוי משמעותי, התגייסות, הישגים. נתי איסקוב. נתי עבר שינוי ענקי ונהיה גבר שבגברים, מסיים גם עם תעודת מקצוע, גם עם תעודת בגרות וגם עם נימוסים והליכות. כל הכבוד. והפתעת הערב אני רוצה להזמין את אור נחמיה. אור נחמיה בלט בתרומה שלו לקהילה בזמן המלחמה, מיוזמתו הוא הלך לספר חיילים ערב, עבר שינוי משמעותי, מסיים עם זכאות לבגרות ותעודת מקצוע. כן. אור, אתה משאיר את המלגה אצלנו? אור, הוא לא שומע. אור, את המלגה אתה משאיר אצלנו? כל הכבוד. מגיע להם הרבה כפיים. ועכשיו לזכאות לבגרות החברתית אנחנו נזמין את אבישג אלון, אגם בן סל, ליאור זריבי, קורן עזרא, עמית עבדי, אביאל בן לולו, אדר אברג'יל שלקח את התעודה, אלעד ברסנו ואילי שטרית. כוכב אורט, אביאל. תודה לכולם. אתם משוחררים. יש לנו עוד הפתעה קטנה אחת, אז אני מזמינה את צוות בית הספר לעלות לבמה. כל מה שהיה פה ישתנה ממחר. הזמן עוד יתקן את כל מה שכבר נשבר,
ונשאר. יש מי ששומר את הטוב לידינו, הוא תמיד מחכה. כל מה שהיה בו ישתנה ממחר, אם ננסה רק להאמין בלי לדעת, להרגיש בלי לדעת, לדבר עם העיניים גם כשאין לי יותר מה לומר. לשחרר את הרגע, זה טבעי לפחד מהטבע, לחבק חזק בידיים כל רגע לפני שנגמר. כל מה שהיה בו ישתנה ממחר, הזמן עוד יתקן את כל מה שכבר נשבר ונגמר. כל התפילות הניסים בחיינו מתחברים לרגע הזה. כל מה שהיה פה ישתנה ממחר, אם ננסה רק להאמין בלי לדעת, להרגיש בלי לגעת, לדבר עם העיניים גם כשאין לי יותר מה לומר. לשחרר את הרגע, זה טבעי לפחד מהטבע, לחבק חזק בידיים כל רגע לפני שנגמר. ברוכים הבאים לטקס הענקת פרסי האוסקר בממלכת מרום. להענקת הפרסים קבלו את מנחי הטקס, ליהי מזרחי ושלב אוחיון. ערב טוב לכם, איפה הכפיים? ערב טוב לכם וברוכים הבאים לטקס פרסי האוסקר במרום! ערב טוב לי, את נראית נפלא הערב. תודה רבה שלב, גם אתה. תודה רבה. לפני שנתחיל, החלטתי להכניס פינה חדשה. אני הולכת לספר לכם בדיחה לא מצחיקה, שאף אחד לא יצחק ממנה, חוץ ממך שלב. חיקוי של רותם סלע מעל אקספרס. יאללה, לכי על זה. מוכן? מוכן. איך מורה למתמטיקה צוחק? איך? הוכחה. אוקיי לי, חייבים להתחיל והכנו לכם ערב מיוחד. הערב נציג בפניכם מספר קטגוריות שמאפיינות את בית הספר שלנו. בכל קטגוריה יהיו מספר מועמדים. כולם יפים, כולם חכמים, אבל רק אחד זוכה. אז הקטגוריה הראשונה היא
הדברים הנמכרים ביותר בקפיטריה שלנו. ראשון יעלה ויבוא, הקליק. שני יעלה ויבוא, הקליק. שלישי יעלה ויבוא, הקליק. תחרות צמודה. לוחשים לי באוזניה שיש לנו תוצאות. איזה מתח, רבותיי. אלעד יושב בקהל בחוסר אוויר. הוא מתוח. הוא פוחד. ההשקעה שלו. הרווחים. טוב, די, הבנו. והזוכה הוא... הקפיטריה של סימה. וואו וואו וואו, הערב הזה כבר מתחיל עם הפתעות. מישהו בקהל צריך טישו? אלעד? הכל בהומור אלעד, אוהבים אותך, אבל תפסיק עם הקליק. אנחנו ממשיכים לקטגוריה הבאה, לא לפני שאגיד למנחה שלצידי. לי, את נראית נפלא הערב. תודה רבה שלב, גם אתה. תודה רבה. אני חוזרת לפינה שלי, שבה אני הולכת לספר בדיחה לא מצחיקה, שאף אחד לא יצחק ממנה, חוץ ממך שלב. קדימה. מתי יגמרו להשתמש בעפרונות? מתי? בבוא העת. את חייבת לעשות משהו עם הכישרון הזה. ועכשיו ממשיכים לקטגוריה הבאה. מהו הדבר שהכי מעצבן את צוות המורים שלנו? ראשונה תעלה ותבוא, התלבושת. אין מורה שלא מתעצבן כשאנחנו מגיעים בלעדיה. ואם מתלווים לזה כפכפים, שרובם חיקויים, הם בכלל מתחשמלים. המועמד השני קשור לזמנים. כל מה שקשור לאיחורים, הברזות, כשקובעים שיעורי נהיגה או עבודה לחשבון זמן הלימודים, עושה להם עצבים בכל הגוף. והמועמד השלישי, שאנחנו קוראים לה בית ספר במקום אורט מרום, שלוף. אכלתי אותה. סליחה, ענת. מעדכנים אותי שיש לנו תוצאות. והזוכה הוא, כל התשובות נכונות! מישהו מהמורים צריך רסקיו? אדם? אולי ריקוד? שיר? יאללה, בוא נעוף מפה. יאללה, בואי. איזה מנחים טובים אנחנו, וואי וואי וואי. איזה קישור דפק לשיר. כשאני עולה למעלה, משתלט עליי כישוף, והרוח מספרת, כן את יכולה לעוף, להניף את הידיים, לעצור את השעון, להלביש את הכנפיים בדמיון. גם אני רוצה לעוף, בלי לדעת לעוף, זה עושה לי בגוף הרגשה של קסמים נעימים נעימים, כמו ציפור בשמיים. אני רוצה לעוף, כמו עולה על המים, לצוף ולרד שום מקום, גם לכם מותר לחלום. העולם הוא אגדה, אם נפקח את העיניים, ננסה ואז נדע, לכולם יש זוג כנפיים. גם אתם יכולים לעוף, בלי לדעת לעוף, זה עושה לי בגוף הרגשה של קסמים נעימים נעימים, כמו ציפור בשמיים. אתם יכולים לעוף, כמו עולה על המים, לצוף ולרד שום מקום, גם לכם מותר לחלום. גם אתם יכולים לעוף, בלי לדעת לעוף, זה עושה לי בגוף הרגשה של קסמים נעימים נעימים, כמו ציפור בשמיים. אתם יכולים לעוף, כמו עולה על המים, לצוף
כפיים. איזה אלופות. וואו. באמת הן יכולות לעוף על זה. אז אנחנו ממשיכים לקטגוריה הבאה, לא לפני שאגיד למנחה שלצידי. לי, את נראית נפלא הערב. תודה רבה שלב, גם אתה. תודה רבה. ואנחנו יודעים מה קורה עכשיו, אז תתחילי. מורה שאלה את התלמיד שלה למה הוא לא בא לשעת אפס. נו, ומה הוא ענה לה? שאין לו אפס בשעון. צחקו. ועכשיו נעבור לקטגוריה השלישית שלנו לערב, הכישרונות השכבתיים הכי בולטים. יש לנו כמה מוכשרים בשכבה. כן, אבל הכוונה היא לכישרון שמאפיין את השכבה. ראשון יעלה ויבוא כישרון ששייך לכיתה של שלב. משהו מוזר ביותר, ילדים בכיתה י"ב, רובם לא קטנים בממדים, תכף מתגייסים וכל היום משמיעים קולות מוזרים של חיות. לא, כי הכיתה שלך יותר טובה. המועמד השני זה הריבים של הבנות. הן רבות פעם ביום עם עצמן ועם כל מי שרק אפשר מסביב. בוא נסכם שהמועמד השלישי הוא כישרון שרלוונטי לכל השכבה, וזה להוציא שערות לבנות לכל המורים. והזוכים הם... הכנתי לך הפתעה. זה די מלחיץ. האמת? יש לך ממה להילחץ. לרקוד עם כוכבים, לזרוק את הבגדים, לא לחשוב אם מסתכלים, ובא לי בזריחות, לחגוג את החיים, לברוח לפעמים, כי גם ככה פה זה בית משוגעים. כפיים! וואו. הזוכים הם... אחיות! זה היה מרשים. רק סליחה, צודקת, רק באורט מרום. תודה שאתם עדיין איתנו אחרי החוויה החוץ גופית הזאת. אז ערב טוב לי, את נראית נפלא ערב. תודה רבה שלב, גם אתה. תודה רבה. בדיחה? כאילו שיש לי ברירה. מה ההבדל בין זבוב לתלמיד? מה? זבוב אף ומפריע, תלמיד מפריע ואף. ונעבור לקטגוריה הרביעית. האירוע המשמעותי ביותר בשלוש שנים האחרונות. ראשון יעלה ויבוא, הגדנה. היה מושלם. שני יעלה ויבוא, הטיול של שכבת י"ב. שלישי יעלו ויבואו, כל העיצומים של ארגון המורים. כן ירבו. כאילו הזיז לך, בת ב10 במקום ב8, מלכת הנוכחות. נהניתי מעצם ההודעה. רביעי יעלה ויבוא. טוב די, איך אפשר לסכם בכלל 3 שנים כאלו בכמה קטגוריות? מה לעשות? אלו חוקי הפורמט. והתפקיד שלנו זה לשבור את החוקים. אז מה את מציעה? במקרה, הכינותי מראש. שימו לי את זה. אתה אורז את המחר ומשאיר את העבר מאחוריך. אדם יכול ללכת אבל לא לעזוב את מה שעוד לא נאמר, גם ככה כבר אמרת בעיניך. לא צריך מילים בשביל לאהוב, ואין ספק שתסתדר לאן שלא תיקח אותך הרוח, גם אם זה רחוק מדי מכאן, כי איזה חלק ייסגר, אך השני נשאר פתוח לקבל את מה שיביא עלינו הזמן. יום אחד עוד ניפגש, אם זה כאן או במקום אחר. יום אחד עוד ניפגש, גם אם היום קשה לי לשחרר. יום אחד עוד ניפגש, זה עצוב וזה מה יש. יום אחד עוד ניפגש.
נוסע למקום אחר ונשאר כאילו לא באמת נסעת. מה יהיה מחר? מי ידע לחזות? דברים גדולים קורים מהר, וזה תסריט שלא אתה כתבת. אם אין לו עוד סיום, על מה דמעות? יום אחד עוד ניפגש, אם זה כאן עוד במקום אחר. יום אחד עוד ניפגש, גם אם היום קשה לי לשחרר. יום אחד עוד ניפגש, זה עצוב וזה מה יש. יום אחד, יום אחד עוד ניפגש. אתה משאיר את העבר מאחוריך, אדם יכול ללכת ולא לעזור. מה שעוד לא נאמר, או ככה כבר אמרת בעינך, לא צריך ושאו. יום אחד ספק שתסתדר, ועד שלא תיקח אותך הרוח. זה עצוב וזה מה יש. יום אחד, יום אחד עוד ניפגש. יום אחד עוד ניפגש, אם זה כאן עוד במקום אחר. יום אחד עוד ניפגש, איך האתמול חייב כל כך מהר. יום אחד עוד ניפגש, זה עצוב וזה מה יש. יום אחד, יום אחד עוד ניפגש. יום אחד, יום אחד עוד ניפגש. איזה יום היה לי סמואל, איזה יום היה אתה שואל, איזה יום היה לי סמואל. לא יום רגיל, יום עם תרגיל, היה גדול, היה אחד הגדולים השנה. איזה יום היה לי סמואל, איזה יום היה אתה שואל, איזה יום היה לי סמואל. לא יום עמוס, יום על הסוס, אחד כזה עוד לא היה. פתחתי את הבוקר עם שיר על המרפסת, פתאום נפתחת דלת, אהובתי נכנסת, היא בחורה הורסת, אומרת לי שמעת השיר שלך ברדיו, כולם שרים ביחד, פשוט גדול, פשוט אחד הגדולים השנה. הנה בא עוד גל גדול, הנה בא עוד גל גדול. איזה יום היה לי סמואל, איזה יום היה אתה שואל, איזה יום היה לי סמואל. מרגש, אה? מאוד. תגידי, התעייפת? ממש לא. מצוין, כי גם עכשיו חשוב לי להגיד לך שאת נראית נפלא הערב. תודה רבה, שלב, גם אתה. תודה רבה. קדימה לבדיחה. למה עצים לא יכולים ללכת לבית ספר? למה? כי הם לא היו שורדים את החטיבה. אנחנו לקראת סיום, אז בואי נעבור לקטגוריה החמישית. מה צופן לנו העתיד? מה, אני נביאה מאיפה לי? אין לך השערות. מי בהייטק, מי בלק, מי בחינוך, מי באישורון, מי בלק. אני יכולה לנחש לגביך. ספרי לי אחר כך. דבר אחד אני כן יודעת. והוא? שכולנו עוצרים שנייה את ריצת החיים, את הגשמת החלומות, ונותנים כמה שנים למדינה האהובה שלנו. תכלס,
המדינה היפה שלנו שחוותה כאב כל כך גדול השנה. עוד רגע אנחנו עולים על מדים. ויוצאים לשליחות בגאווה גדולה. לתפארת מדינת ישראל! מי משוגע, אני משוגע. מי משוגע, אני משוגע. מי משוגע, אני משוגע. מי משוגע, אני משוגע. אללה במה יעלו גולני, אללה במה יעלו גבעתי, אללה במה יעלו נחלאווים, אללה במה יעלו תותחנים. אני חייל עם גיל ביד, אותו סוחב כמו סבא, לא משנה כמה כואב, תמיד שמח בעורף. איזה כיף לי, איזה כיף. עם הלוקה על הכתף, ועוד מעט יהיה לי כיף. עם הסגולה על הכתף, איזה כיף, איזה כיף. אל תכבו לנו את האש, פה הכי קרבי שיש. נותנים את הלב, נותנים את הנשמה, לוחמים, לוחמות משפחה. מי משוגע, אני משוגע. מי משוגע, אני משוגע. כל היחידות מוכנות? כולני. נחלאווים. שריון. איפה גבעתי? חיל הים, חיל האוויר. תותחנים, צנחנים. כל היחידות בצה"ל במוד לך ובודר בו על ראשך. גולני. נחלאווים. שריון. איפה גבעתי? כל הלוחמות באוויר, הנדסי איסוף וכפיר. כל היחידות בצה"ל באים לחרבו דרבו על הראש להם וואי וואי. אחרי 76 שנים של הגנה על הבית, כמעט ואבדה תקווה ליונה ובפיה עלה של זית. אבל אנחנו כאן להזכיר לכולם שאסור לוותר על היום. צריך לשלב יד ביד וביחד נהפוך למציאות את החלום. פרחים בקנה ובנות בצריח ישובו לעיר חיילים בהמה. השמש תדום בין עזה לרפיח, ירח ילבין על פסגת החרמון. פרחים בקנה ובנות בצריח ישובו לעיר חיילים בהמון. השמש תדום בין עזה לרפיח, ירח ילבין על פסגת החרמון. פרחים בקנה ובנות בצריח ישובו לעיר חיילים בהמון. השמש תדום בין עזה לרפיח, ירח ילבין על פסגת החרמון. פרחים בקנה ובנות בצריח ישובו לעיר חיילים בהמון. תמתין. כמה מרגש לראות את החברים שלנו על מדים, האמת, מרגיש קרוב מתמיד. ועכשיו לקטגוריה האחרונה שלנו, ודי, אין לי כוח לבדיחות הלא מצחיקות האלה יותר. לא אהבת? נחמד. והקטגוריה האחרונה שלנו, אם כבר הזכרנו את הצבא, החיילת הנהדרת. או יותר נכון, הנהדרת. המועמדת הראשונה היא לירי אלבג. המועמדת השנייה היא נעמה לוי. המועמדת השלישית היא דניאלה גלבוע.
המועמדת הרביעית היא קרינה ארייב. המועמדת החמישית היא אגם ברגר. את הגשם תרק בעיתו ובאביב בזר לנו פרחים ותן שיחזור שוב לביתו, יותר מזה אנחנו לא צריכים. כבר כאבנו 1000 צלקות, עמוק בפנים הסתרנו הנחה, כבר יבשו עינינו מלבכות אמור שכבר למדנו בנבחן. את הגשם תן רק בעיתו ובאביב בזר לנו פרחים ותן להיות שלי איתו, יותר מזה אנחנו לא צריכים. אז אמנם אנחנו מציינים פה סיום מרגש של 3 שנים מלאות בחוויות ואתגרים, אבל אי אפשר להתעלם מהמצב שאנו נמצאים בו כבר יותר מ-250 ימים. מדינה שלמה שנמצאת במצב מלחמה. הדרום פצוע, הצפון בוער. אין חלק בארץ שלא סופג, ו120 חטופים נמצאים בשבי החמאס בתנאים מחפירים. אנחנו כאן כדי לומר שאנו זוכרים אותם כל יום, ונעשה הכל למען השבתם. כולנו תפילה שהם ומשפחותיהם יתאחדו בקרוב, בבריאות, ושכל חיילינו יחזרו לשלום לבתיהם. עושה שלום במרומה, אבוא ברחמה, ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמן. אמן. ועכשיו באמת הגענו אל קו הסיום. ברצוננו להודות לרונן וויליאמס, המפיק המוזיקלי שלנו. כפיים, כפיים. להדר בן סימון, על בימוי והפקת הערב. למוניר אלין הפקות על הגברה ותאורה. לרועי והיטלר על וידאו. לילה מיכאלי על כישרון הכתיבה. לצוות בית העם על אירוע חכם. לדודו ושמעון אדרי האלופים שסירקו בהתנדבות את הבנות היפות שלנו. ותודה אחרונה וענקית בשם תלמידי השכבה. אנו רוצים להודות לצוות ההנהלה, שלמה, טל ורינת, לצוות החינוכי שתמך, ליווה ותכלס סבל אותנו, וזה לא היה כל כך פשוט. נאחל לכולם בהצלחה בהמשך הדרך. אני מתכבדת להזמין את להקת בית הספר לשיר סיום. עוד מעט נתעורר, נסתכל אל השמיים, כוכבים יאמרו לנו שלום. הם יגידו תתקרבו ותפקחו את העיניים ותראו שכל זה לא חלום, לא חלום. בוא תראה שיום יגיע ומכל צוות רקיע כולם יבואו להריע לכבודך, ואתה תיתן להם את כל מה שיש בך. אף אחד כבר לא ישכח אותך. עוד מעט כבר עוזבים את התיכון, עכשיו סיימנו כאן כולם, אורזים את הזיכרונות. בעתיד נזכר בימים בהם למדנו ואנו אומרים להתראות. אומרים לכם להתראות. בוא תראה שיום יגיע ומכל צוות רקיע כולם יבואו להריע לכבודך, ואתה תיתן להם את כל מה שיש בך. אף אחד כבר לא ישכח אותך. תראה שיום יגיע ומכל צוות רקיע
תלמידי שכבת י"ב מוזמנים לעלות לבמה. בחלוני אני רואה רחוב כמו נהר גואה, ואנשים לעבודת יומם הולכים, ותינוקות של בית רבן עם הילקוט שעל גבם, ובידיהם כמה אלפי ההדס פורחים. פתאום זה בא ומתבהר, ולעצמי אני אומר, לא, לא, לא תנצחו אותי, לא מנצחים אותי כל כך מהר. לא, לא, לא תנצחו אותי, לא מנצחים אותי כל כך מהר. אבל פתאום זה מתבהר, ולעצמי